לפני שהצטרפתי לקבוצת נסיקה, באמת הפכתי את הפייסבוק ואת האינטרנט בשביל לחפש הכנסה נוספת. הגעתי לסרטון של נחמה ואילון, לקבוצת נסיקה. וקודם כל, איך שראיתי את נחמה, את הפרצוף המחייך הזה ואת הלב הזה, פשוט התחברתי למישהי, התחברתי אליה, התחברתי לנשמה שלה, הרגשתי שאני מגיעה לתוך משפחה, לבית חם. נכנסתי, אני כבר חצי שנה בחברה, אני עובדת, אני מכניסה כסף. אני מתמידה, זה משהו שלא הצלחתי לעשות בשום מקום אחר, כי אני תמיד כזאת שנכנסת, מתלהבת מאוד מהר, נגמר לי, יורד לי, מתבאסת, לא מצליחה להחזיק שום דבר שהוא יציב, שהוא קבוע. ופה זה היה אחרת. מה היה אחרת? הליווי, המשפחתיות, הדאגה, האילון שמתקשר כל פעם, נו מורן, את צריכה משהו, איך אני יכול לעזור לך? מה היום אנחנו עושים? כל בוקר הוא היה מתחיל איתי את הבוקר בפוקוס, מה היום אנחנו עושים? ורצתי קדימה. אז אני פשוט ממליצה לכם, לכל מי שמחפש הכנסה נוספת, עבודה פשוטה, כלים פשוטים, שיטה שעובדת, בואו לנחמה ואילון מקבוצת נסיקה.